אזהרה, התוכן בסדרה מטריד ויכול לגרום לכם לסיוטים ודיכאון. שיקול צפייה מומלץ, ראו הוזהרתם. מה קורה אנשים? אני נווה שבו והיום אני מתחיל סדרת אימה שיקראו לה צ'יסבט קטן ללילה. אני מאוד מקווה שאתם תאהבו את הסדרה ואנחנו היום נתחיל בפרק הראשון שקוראים לו מחבואים לבד. דבר ראשון, לפני שאתם צופים ומקשיבים לקריפי פסטה הזאת, אני ממליץ לכם לצפות בקריפי פסטה מחבואים לאיש אחד של ספייסי קראפ. ספייסי, אם אתה במקרה צופה בסרטון, אני מאוד מתנצל, אבל את הקרדיט לסרטון שיש פה בקישור אני נותן אך ורק לספייסי קראפ 666. אז בלי כל מיני הקדמות, בואו נקפוץ ישר לסיפור. אני משחק במחבואים לבד. רובכם בוודאי מכירים את המשחק מחבואים לבד. אני וחבר שלי ראינו את המדריך של המשחק המקולל הזה, וחברי הציע התערבות. הוא אמר, על 200 שקל שאתה לא עושה את זה. ואני ברגע של חולשה הסכמתי. יומיים לאחר מכן, ההורים והאחים שלי נסעו ונשארתי לבד בבית. אז החלטתי לשחק. לקחתי את בובת הפוקימון של אחי הקטן, גזרתי אותה, הוצאתי ממנה את הצמר, שמתי אורז וציפורן, תפרתי טוב, אתם כנראה כבר יודעים מה היה צריך לעשות. קראתי לבובה קריפי שיט דוד. רציתי להפוך את המשחק הזה לבדיחה מצחיקה. אז קראתי לה בשילוב של 3 מילים באנגלית, קריפי, שיט ודוד. הנחתי את הבובה באמבטיה וניגשתי אל מקום המחבוא שלי. ספרתי עד 10, ואז ניגשתי חזרה אל חדר האמבטיה. דקרתי את הבובה ואמרתי לה את המשפט שעד היום אני מתחרט עליו. עכשיו תורך. חזרתי אל מקום המחבוא שלי, הדלקתי את הטלוויזיה, ובתוך דקה הבחנתי בבובה מהלכת מגיעה. היא החליפה כמה ערוצים, ואז יצאה מהחדר. ישבתי משותק מפחד במשך 50 דקות בתוך הארון, ואז בידיים רועדות ובלב משתולל, החלטתי לסיים את הטקס. ניגשתי אל השירותים, אך הבובה לא הייתה שם. חזרתי אל מקום המחבוא שלי, ומצאתי בו את הבובה. בלב משתולל ובגוף משקשק, סיימתי את הטקס. שניות לאחר מכן, התעלפתי, כך אמר חברי, שהגיע מרוב דאגה לאחר שלא עניתי לו לפלאפון במשך שעתיים. הוא רץ לביתי ומצא אותי על הרצפה ממלמל כל מיני משפטים. הוא ניסה להקשיב וטען שאמרתי, מצאתי אותך, תמות, שוב ושוב. כשהפסקתי למלמל הוא קרא לאמבולנס. הוא חשב שאם הוא היה קורא למד"א קודם, הם היו חושבים שאני משוגע ושולחים אותי למכון משוגעים. אני פחדתי להישאר לבד, ולכן תמיד היה איתי מישהו. כשישנתי, כשקמתי, כשהתקלחתי, בכל מצב. הייתי חולה לעתים קרובות, סבלתי מהזיות ופרנויה חמורה. עד שיום אחד, אחי הגדול החליט לשחק במשחק הארור. מאז אני לא חולה או הוזה, ואפילו הפרנויה הכבדה הפכה למזערית. אני כבר כמעט בריא לגמרי. אמנם את 200 שקלים לא ראיתי עד היום, אך קיבלתי שיעור לחיים בחינם. לעולם, אבל אני מתכוון לעולם, אל תשחקו את המשחק הנוראי הזה. אחי התאבד, חברי לא יוצא מהבית, והוריי עד היום לא מאמינים לי. הם עדיין מנסים לשלוח אותי לבית משוגעים. אבל אני יודע שזה אמיתי. אני יודע שרוחות אמיתיות. אני יודע שמתים יכולים לשוטט על פני כדור הארץ. אני יודע הכל. כאן נגמר הסיפור. טוב, אז זה הכל אנשים. אני יודע שהקריפי פסטה הזאת היא יחסית קצרה, ודרך אגב לא אני כתבתי אותה. אני חייב את כל הזכויות של הקריפי פסטה הזאת לדס סקול. זה משתמש ביוטיוב שהגיב על סרטון מחבואים לבד של ספייסי קראפ, והוא בעצם הגיב סוג של קריפי פסטה מאוד יפה, שאני שכתבתי אותה. אז כל הזכויות שמורות לו, תירשמו לערוץ שלו. אז זהו זה.
זה הסרטון הראשון לסדרת האימה שלי צ'יסבט ללילה. מקווה שנהנתם ונתראה בפעם הבאה. Peace on the street, son.